איזה יופי, הלאה. יש צילום של התחפרות, נהדר. פרסם ביוטיוב. יאללה חבר'ה. שנייה, אנחנו רואים את הצילום. רואים את הסרט. קאט. עוד לא, שנייה. מיקרופון בצד. אתה יכול לחמות? הנה, מי זה מאיר? זה טוב. לא קרוב מדי. אני חושב שלומי עושה צל עכשיו. שחר, היד שלך? מה זה שחר? נעלמה, תשאיר אותה ככה, יאללה. היא מוציאה רק את הראש? שחר, היד שלך. את העיניים. בגלל זה הם כאלה למעלה. כן, תסתכל. אתה רואה? איפה? אני לא רואה את העיניים. העיניים של ה... אתה רואה את העיניים. ככה. איפה שהבור? כן. וואו, ממש קטן. איזה חמודה. רוצה רגע לצלם את העיניים ככה? זה נחש חמוד. כן.